Our next speaker is Professor Avi Bell, who is professor at the Bar-Ilan University's Faculty of Law and the University of San Diego School of Law. Professor Bell specializes in the fields of international law, the laws of war, property law, the laws of sovereignty, and economic analysis of law. He also is a senior fellow of the Kohelet Policy Forum and is currently researching fact-finding processes used in the connections of the enforcement of international human rights law and the law of armed conflict. Avi, please. תודה רבה. תודה לאפריים, באמת על ההזמנה, ומזל טוב למרכז בסה, אלא על 20 שנים של עשייה ומחשבה ומחקר והצלחה. אני באתי לכאן כדי לדבר קצת על לוחמה משפטית. לוחמה משפטית זה מונח שלא רגילים לשמוע אותו. באנגלית Lawfare זה מילה שמופיעה בוויקיפדיה אבל לא במילון. זה אומר כמה המושג הזה הוא חדש. יש רק תחילת הבנה של המושג הזה באקדמיה, יש מעט מאוד שכותבים עליו. בארץ אנחנו מכירים קצת יותר טוב את המושג של לוחמה משפטית, כי אנחנו זוכרים את ידידנו הטוב, השופט ריצ'רד גולדסטון מדרום אפריקה, שקיבל על עצמו את המשימה לפני כ-4 שנים, לכתוב דוח לכאורה משפטי מטעם מועצת זכויות האדם של האום, שבו הוא האשים אותנו במעשים בלתי מוסריים, בלתי חוקיים, בלחימה בעופרת יצוקה בעזה. וכל ההליך הזה של יצירת הדוח הוא התאפיין בכל האפיונים שאנחנו מכירים מהלוחמה המשפטית, בחירת האנשים עם דעות קדומות, יצירת ראיות בהליך סודי עם דעות קדומות שכולן הולכות בכיוון אחד, ואם אין לא ממש ראיות זה לא כל כך משנה, עיוותים של העובדות, עיוותים של המשפט, הכל כדי להגיע לתוצאה הידועה מראש, משחק מכור מראש. אז למה זה צריך לעניין אותנו? מה זה לוחמה משפטית? לאן לוחמה משפטית מובילה? היא במקרה הזה של דוח גולדסטון, זה הביא לכך שהיו כתבי אישום נגד אנשים בכירים ישראלים בכל העולם, נגד אנשים שאתם לא הייתם חושבים שהם פושעי המלחמה הקלאסיים. הייתה בקשה להעמיד לדין את שמעון פרס בשוויץ, נדמה לי, את ציפי לבני בדרום אפריקה. היה אפילו אחד מילואימניק שהגישו נגדו כתב אישום בדרום אפריקה, כי הוא התראיין לעיתון מקומי ואמר כמה דברים על איך אנחנו זאת אומרת היחידה שבה הוא שירת בזמנו בצהל, אנחנו עשינו כך וכך ולכן רצו להעמיד אותו לדין על פשעי מלחמה. עכשיו כל הדברים האלה, התוצאות היו יכולות להיות הרבה יותר קשות, אבל במקרה הזה, במקרה של גולדסטון, ההנהגה הבחירה התעוררה באיזשהו שלב, הבינה את האיום. התחלנו להילחם נגד התופעה הזאת, ובסופו של דבר גולדסטון קצת ניסוג מהדוח מספיק שהיה קשה לאנשים אחרים באמת לטעון ברצינות שציפי לבני או שמעון פרס ביצעו פשעי מלחמה בכך שהם היו בתפקידים ציבוריים
בעת הלחימה בעופרת יצוקה. אז מה זה שוב? מה זה? מה זה לוחמה משפטית? לוחמה משפטית היא השימוש בכלים משפטיים כדי להילחם נגד האויב. וזה יכול להיות ישיר ועקיף. והדרכים הישירות זה לנסות להשתמש במשפט כדי להניש אנשים בהליכים פליליים, כמו שניסו לעשות נגד לבני. יש גם דרכים לנסות לתרגם את זה לסנקציות כלכליות כאלה ואחרות. אני אדבר בהמשך טיפה על הנחיות חדשות של האיחוד האירופי לגבי מתן מענקים לישראלים שיש להם כתובת במקום שאמור להיות על פי המדיניות האירופאית בלי יהודים. והטענה העיקרית שמועלית לטובת ההנחיות האלה זה שהמשפט הבינלאומי, על פי הפרשנות של אותם אנשים, המשפט הבינלאומי דורש את הסנקציות הכלכליות האלה. אז יש תוצאות ישירות, יש גם תוצאות עקיפות, תוצאות לא ישירות, חלק מהם כבר שמענו. תוצאות דיפלומטיות, וגם הדיפלומטיה יכולה לתרגם לסנקציות כלכליות, אבל אולי התוצאה הכי קשה זה התוצאה אצלנו. הלוחמה המשפטית יכולה להביא אותנו לשנות את התנהגותנו בדרכים לא רצויות, ואנחנו כבר יכולים לראות את זה. גולדסטון, זה לא היה המקרה הראשון ולא האחרון של לוחמה משפטית, ואנחנו רואים כבר בצהל, על אף שלא אוהבים לדבר על זה, שהסוגי הלחימה, צורות הלחימה, אסטרטגיות הלחימה, השתנו בגלל העניין הזה. יש דברים שלא נעשה בגלל הפחד מגולדסטונים למיניהם. יש סוגים של פעולות, יש צורות פעולות, יש מטרות שאנחנו לא מוכנים לנסות להילחם להשיג אותן, הכל בגלל הפחד הזה. יש גם, ברור ש... וכבר שמענו על זה, יש אנחנו כבר משלמים מחיר בעסקים, בסנקציות אחרות, גם ודאי משלמים מחיר בדיפלומטיה. זה איום קשה, זה התחיל לפני עשרות שנים והוא רק מתגבר עם הזמן. אם רוצים עוד דוגמאות מלבד הדוגמה הבולטת של גולדסטון, אני אוכל להזכיר עוד כמה וכמה. אם אנחנו נחשוב על דוגמה בעיצומה של הלחימה נגד ארגוני הטרור הפלסטינאים לפני כעשר שנים, הם הלכו לבית הדין הבינלאומי לצדק ב-2004 כדי להוציא פסק דין נגדנו. פסק הדין כמובן קרא לסנקציות כלכליות נגד מדינת ישראל במספר דברים נוספים. עדיין באירופה יש כאלה שמשתמשים בכלי הזה כדי לנסות להפעיל נגדנו סנקציות ומצליחים מדי פעם. רואים את זה אפילו אחורנית יותר, היו כל מיני ניסיונות בשנות ה-70 להשתמש, להדביק את המונח אפרטייד למדינת ישראל, זה התחיל נדמה לי ב-1974, הצליחו להעביר את זה בתוך האסיפה הכללית של האום, ויש השלכות משפטיות מהקביעה הזאת, וגם את ההשלכות האלה אנחנו מרגישים. עכשיו, בגולדסטון הצלחנו במקרה, כי גולדסטון הוא אדם פגיע. למה פגיע? הוא יהודי שהוא היה מגדיר את עצמו כיהודי גאה, אני הייתי מגדיר אותו יותר כיהודי יהיר. לא משנה, גם כך וגם כך, בסופו של דבר היה ניתן להשתמש בכלי הזה, להביך אותו. והמבוכה, יחד עם היהירות, הביאו אותו לסגת מהעמדה שהוא מההתחלה לא היה מסוגל
להגן עליה. אבל ברוב המקרים זה לא יקרה. ברוב המקרים זה לא יקרה, למה? כי המוביל, ההליך, אין לו בושה. אם אין לו בושה, אז אפשר להביך אותו. מה זה משנה לו? ברוב המקרים, זה לא רק מי שמוביל שמוכר את כל ההליך הזה. יש עוד אנשים, אם הם מצליחים להפיל את המנהיג, אז מישהו אחר יתפוס את הפיקוד. לרוב האנשים שתוקפים אותנו בלוחמה משפטית, הם לא מוכנים ולא רוצים להיות הוגנים. אי אפשר לדבר איתם, לשכנע אותם להתנהג אחרת. אין לנו את הכלים הדיפלומטיים לאיים עליהם. ולוחמה משפטית היא לוחמה מאוד מאוד מושכת, אטרקטיבית לאויב. היא זולה, היא משיגה תוצאות, וגם יש מקרים, יש מקומות בעולם שקל יותר למכור את סוג הלוחמה הזאת מאשר סוגים אחרים. באירופה מאוד קשה להצדיק תוקפנות ישירה נגד המדינה היהודית היחידה בעולם. אבל אם שמים את זה מאחורי מלל של דביקות למשפט הבינלאומי ועקרונות אחרים, אז היה הרבה יותר קל לתקוף את המדינה היהודית, אפילו אם די ברור שהסטנדרט המשפטי שמדברים עליו הוא קיים אך ורק במקרה אחד של המדינה היהודית. ובגלל כל הסיבות האלה, ברור שהלוחמה הזאת תמשיך, ואנחנו כבר יכולים לזהות את הזירות הבאות. הזירות הבאות בבית הדין הבינלאומי הפלילי, אנחנו הולכים ללחם על סנקציות משפטיות וכלכליות בכל אירופה, אנחנו כבר רואים את ההתחלה של ההליך הזה. אז מה ניתן לעשות? וכאן יש מספר דברים שאפשר לעשות מבחינת התודעה, מבחינת ההגנה, אבל אני אדלג על הדברים האלה, אני חושב ש... על חלק דיברנו, חלק אני אשמח לדבר אם יהיו שאלות אחר כך, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב זה הדבר האחרון, אז אני אדלג ישירות לדבר הזה, להצעה האחרונה שלי. וזה, אם אנחנו מזהים, זו לוחמה. בלוחמה חייבים לחשוב על כמה עקרונות מאוד מאוד בסיסיים. עדיף לתקוף, עדיף להשתמש, לעשות את המלחמה בתחבולות, לא לתקוף את היד הכי מוגן, אלא הכי פגיע, ואיפה שניתן לתת לאחרים לעשות את העבודה בשבילנו. אז מה אנחנו יכולים לתקוף? אנחנו יכולים לתקוף את המוסדות, אנחנו יכולים לתקוף את הגרסאות המשפטיות שהם משתמשים נגדנו, ואנחנו יכולים לתקוף אותם עם אותם כלים שהם משתמשים בהם נגדנו. וגם כאן אנחנו יכולים לעשות זה ישירות או בדרכים עקיפות. אני אתן כמה דוגמאות של התקפות ישירות. שמענו כבר על המאבי מרמרה, שכישלון האדיר של הדיפלומטיה הישראלית. כמובן שהרגע שזה הצליח, אז כל אותם גורמים שארגנו את המשט הראשון, ניסו לארגן משט שני ושלישי ורביעי וחמישי ושישי. אז הגיעו למשט השני, ומה קרה? משום מה, אנחנו לא שמענו בכותרות על המשט השני ועל מאבי מרמרה 2 ועל השתלטות צבאית על ספינה, מה קרה? אז מה שקרה זה איזה ארגון בשם שורת הדין, שאני אין לי שום קשר איתם, טבע את בכמה מקומות באירופה על עילה משפטית זניחה וקטנה, על זכויות לצאת ממקום פלוני כאשר היד המוצר זה לא היד שאליו הם ינסו להגיע. אז חייבים לתכנן את כל ההפלגות האלה מראש. התכנון היה לקוי, זה עניין פרוצדורלי, אבל הפרוצדורה הזאת היו 4 ספינות, 5 ספינות שלא יצאו מהנמל בכלל.
היו עוד כמה דברים, הם תקפו את הרישום של כמה מהספינות. אפשר למנוע פעולות כאלה בכל מיני התקפות טיפשיות כאלה, ולעשות לאויב אותה לוחמה שהאויב עושה. יש גם התקפות אפילו יותר ישירות, אפשר גם לדבוע אותם. שורת הדין תובע כל מיני ארגונים במערב על כך שהם תומכים בטרור על פי הדין הרלוונטי. בנק בסין מעביר כספים לחמאס, זה עבירה על פי החוק, וכך אפשר למנוע העברת כספים גם בעתיד. אנחנו יכולים להשתמש בזה גם נגד כל מיני מקומות באירופה. כל מדינות באיחוד האירופי הן חתומות על מספר אמנות שדורשות לחימה נגד טרור, בין היתר דיכוי מימון לארגוני טרור, דיכוי ארגונים שמבצעים הפצצות טרוריסטיות, והמדינות של האיחוד האירופי אוהבות להתחמק מההתחייבויות המשפטיות האלה על ידי כך שמסרבות להכיר בעובדות המראות שמראות שחייבות לפעול. אז האם חיזבאללה זה ארגון טרור? לא. אוקיי, אז ואם אומרים לא, אומרים לא, חלקית ארגון טרור, אבל החלק הצבאי, לא החלק המדיני-פוליטי, דבר שחיזבאללה בעצמו מכחיש, אבל אם מסרבים להכיר בעובדות, אז הם לא חייבים לקיים את הדין. אנחנו יכולים לדחוף אותם קצת בעניין הזה. אבל זה הדרך, זה החלק הישיר, יש חלק עקיף. ובואו נחשוב כאן איך אפשר להפעיל גורמים לטובתנו. אני לא יודע כמה מכם זוכרים, היה איזשהו שלב שרצו לדבוע את אריאל שרון בבלגיה על חלקו כביכול בטבח בסברה ושתילה. ונשלח איזה צוות משפטי להגן עליו, אבל בסופו של דבר לא היה נחוץ. למה? כי שינו את הדין כדי שלא יוכלו להעמיד אותו לדין. למה? זה בגלל דיפלומטיה ישראלית, כי ביקשנו יפה? לא. תאמינו לי שאני יכולים לבקש לעולם ועד, אף אחד לא היה מקשיב. מה שקרה זה שאיזה אוי ברחוכם החליט שאם זה טוב נגד שרון, זה גם טוב נגד האלוף נורמן שוורצקוף האמריקאי. וכאשר מגישים תלונות נגד אמריקאים, אז יש להם קצת יותר כלים דיפלומטיים מאשר יש לנו. אז באותו שבוע שהגיש את התלונה נגד שוורצקוף, שר ההגנה האמריקאי דאז דונלד רמספלד אמר שאולי נאטו לא צריך משרדים בבלגיה. ובאותו שבוע שינו את החוק, וזה היה הסוף של כתב אישום גם נגדו וגם נגד שרון. היה ניסיון להעמיד לדין את פואד בן אליעזר ועוד כמה אנשים טובים בספרד על הפצצה בעזה, החיסול של שחדה. אותו סיפור, עמדו להעמיד אותם לדין, אז איזשהו חכם חשב, אם זה טוב לישראל, אז גם זה טוב להגיש תלונה נגד הסינים על המעשים שלהם בטיבט. ורגע, רגע, רגע, אז המחוקק הספרדי חשב, אולי זה לא הרעיון הכי טוב בעולם. ביטלו גם שם את החוק, וזה טיפל בעניין הזה. עכשיו, הדוגמה שלנו, יש לאחרונה באיחוד האירופי, הביאו איזה חצי סנקציות, חרם על מענקים כספיים וכלים פיננסיים אחרים לגופים שהם מעבר לקו הירוק.
יש להם תיאוריה משפטית שאסור להם לעשות זה, כי זה תמיכה בהתנחלויות בשטחים שהם בתפיסה לוחמתית. עכשיו, אירופה, איחוד אירופי, מעביר כספים בלי התנחלויות בשטחים שהם בתפיסה לוחמתית, בצפון קפריסין, באבחזיה, שזה שטח בתוך גיאורגיה, בתפיסה רוסית לוחמתית. גם היא עוסקת בכל מיני פעילויות אחרות בסהרה המערבית, שזה שטח כבוש על ידי מרוקו. הם עושים את זה בלי שזה יפריע להם שאותה טענה משפטית אוסרת את זה. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לעודד, אולי יש איזה כמה אנשים בצפון קפריסין שלא אוהבים את המענקים האלה, אולי אנחנו יכולים לספק להם מתחת לשולחן, מאחורי הקלעים, בשקט בשקט, קצת סיוע, להגיש תלונות נגד הדבר הזה. אני רוצה לראות שאז האירופאים ייתנו שאסור להם להעביר כספים. ברור שהם לא ייתנו דבר כזה. מה שאסור להם במקרה של ישראל לא יהיה אסור להם באף מקום אחר. יש לנו ידידים בלחימה המשפטית, אם רק נחפש אותם, ואם רק נזכור שהמלחמה עושים בתחפולות. תודה רבה.